העלייה הזאת לחר הדשא תמיד, תמיד, תמיד מרגשת. הנה עידו לוי, בלם, ותיק. האוהדים של מכבי נתניה מצפים לעונה טובה. העונה שעברה הייתה להם טובה, בכל זאת פלייאוף עליון. בכל זאת מקום רביעי בטבלה. בואו נראה במהירות שוב את ההרכב של מכבי נתניה עם צרפתי בין קורות השער, וייר, גלאבוב, אבו חנה ואומו. בקו האחורי, אינו, אברהם, פלקוצ'נקו בקישור, בילו מצד אחד, סלמן מצד שני, בלינקי יחכה לכדורים האלה. צוות השיפוט למשחק הזה, השופט הראשי הוא גל לייבוביץ', העוזרים שלו יוסי בבאיוב וטליס רוסטי, השופט הרביעי שלומי בן אברהם. ונהיה עם ההרכב של הפועל חדרה. רובי לבקוביץ' כבר לא בין קורות השער, מי שבא במקומו הוא עד לויטה, המבוגר מבין כל שחקני ליגת העל, לבבידי, לוי, איפולה ומבאה, בקו האחורי, גלאזר, טרוסט, עדי, בורארד בקישור, מערך של 4-4-2, כשהשתיים בחוד, דאורז'אן וגוטליב. מחכים לשריקת הפתיחה, כאן בנתניה, צהוב מול אדום, זה לא רק בירושלים דרבי, זה גם בתל אביב דרבי, וגם כאן, דרבי אזורי כזה, בין חדרה לבין מכבי נתניה. יצאנו לדרך, נתניה בצהוב, חדרה באדום, מחזיקה את גביע הטוטו מול הקבוצה, שימו לב, שסיימה במקום הרביעי בעונה שעברה, הגיעה לחצי הגמר. זה היה השלב הגבוה ביותר שהגיע בגביע הטוטו. צרפתי מרגיש את הכדור, זה מה שרצו עכשיו החברים שלו בעורף של מכבי נתניה. והוא צרפתי וזהו רן קוז'וך, שבתבוסה הראשונה שלו כמאמן מכבי נתניה, זה היה 6-3 בטדי מול ביתר ירושלים, גם הוא ראה את גל לייבוביץ' מאשר שישייה לביתר ירושלים, הוא מקבל לתוצאה טובה יותר. לייבוביץ' גם ילד מכבי נתניה בגמר הגביע מול ביתר ירושלים בעונה שעברה, וזהו ניסו אביטן, המאמן שהגיע שני מחזורים לסיום העונה הקודמת, עמד במשימה, חדרה שרדה את העונה, ועכשיו הוא מתחיל עונה, מקווה שגם יסיים אותה כמו שצריך. בעונת העלייה ב-2017-18 של הפועל חדרה, הוא סיים במקום השני, אבל מקום שני מספיק כדי לעלות לליגת ה... כדור החוץ של מבאה. אלי פולה, תמיר עדי, והוא טרוסט, מאבד, הכדור יהיה של האדומים. מעט מאוד מאוהדי הפועל חדרה הגיעו למשחק הזה, עוד מעט נראה לכם אותם, הם אפילו... אני אוכל לספור אותם, בלי עזרה של אסף כהן. ואת כל הרעש, את הרקע, עושים האוהדים של מכבי נתניה. יש נבדל. שלישיית התקפה היום של מכבי נתניה עם סלמן, בילו ובילינקי, עם שלושה שחקנים שגם שיחקו כאן בעונה שעברה. ועדיין זו שלישיית התקפה חדשה, כי תומאסי, זלטנוביץ' לא כאן, תומאסי כבר נסע לפאפוס, לסגור שם את החוזה החדש שלו, זלטנוביץ' יושב על הספסל, גם הוא כנראה בדרך החוצה, אז אנחנו רואים את מכבי נתניה מנסה עוד ככה להדביק את שחקני ההתקפה שלה ביחד, בכלל את כל ההרכב החדש הזה. Thank you.
עומדים, עומדים מאוד מאוד יפה, נתניה צפוף. מחייבים את חדרה לסגת על הכדור הארוך, ובכדור ארוך כזה, עם כל כך המשחקים של נתניה, רוב הסיכויים שהוא יעבור אל הצד שלהם. הנה נתניה יוצאת עכשיו להתקפה. בילו. יופי של כדור פנימה, רוחב! נזכיר שוב שבבית הזה משחקות גם בני סכנין, שכרגע נמצאת בראש הטבלה עם 3 נקודות, גם הפועל חיפה וגם מכבי בני ריינה. רק קבוצה אחת עולה לחצי הגמר, הראשונה. מי שמשתי המובילות, רגע בוא נהיה מההתקפה הזאת, של חדרה, שדורג'אן מחכה לכדור הזה, אבל וייר מקדים אותו. מי שמשתי מובילות הבתים בבית אחד ובבית שתיים תהיה עם המאזן הטוב ביותר, היא תפגוש את מכבי תל אביב אחרי שהביסה 6-1 את באר שבע, והקבוצה עם המאזן הפחות טוב תפגוש את מכבי חיפה שניצחה בסופר קאפ 3-1 את ביתר ירושלים. יתר הקבוצות ימשיכו משלב הבתים למשחקי דירוג. הסגנית הטובה מכולם תפגוש את ביתר ירושלים במשחק על המקום החמישי, הסגנית הפחות טובה את באר שבע במשחק על המקום השביעי, וכן הלאה. יתר הקבוצות המדורגות, שלישי, רביעי, חמישי, מול הקבוצות המקבילות להן, במקומות שלישי, רביעי, חמישי בבית השני. וייר. זהו גלאבוב הבולגרי. ג'ואל אבו חנה. סוג, אתה יודע, סוג של סקרנות מלווה את כולנו ביכולת של הבחור הזה, ג'ואל אבו חנה, שמגיע מהכדורגל הפולני. מגיע מהכדורגל הפולני, אתה יודע, מגיע בשבילנו מהכדורגל האוסטרי, מהאוסטרים שאימנו פה את הנבחרת וקילו אותו, בלי שאף אחד כמעט בישראל הכיר אותו, הביאו אותו לנבחרת, וזה סיפור מאוד מעניין ומאוד נחמד, ראינו אותו בנבחרת ישראל, עוד לא ראינו אותו בליגה שלנו, היום בעצם פעם ראשונה שהוא משחק כאן בקבוצה ישראלית. כן, אבו חנה מגיע מגדנסק, היה קודם לכן בלגיה ורשה, שיחק באוקראינה, בזוריה, וכמובן בכדורגל הגרמני, ב-FC קלן. התחיל בלברקוזן. את חדרה לא מנסה להניע כדור מאחור בכלל. עיפה את הכדורים קדימה, לא להסתבך מול הלחץ של נתניה. ובכלל יהיה מעניין לראות את ההגנה של חדרה. לא רק השינוי הזה במערך שישחק בקו של 4 ולא של 5, אלא העובדה שאחרי 5 שנים אין כאן את ג'ונתן סיסי יותר. סיסי היה השחקן הכי משמעותי, המנהיג בחלק האחורי של חדרה. בלעדיו עכשיו עידו לוי ואיפולה צריכים להסתדר, אתה יודע, לתקשר טוב אחד עם השני ולחסות... עם כל הכבוד לשחקנים של חדרה שנמצאים על המגרש, רגע בוא נראה את אמביה, שנמצאים על המגרש, והזכרנו כמובן את ניסו אביטן, צריך לומר שבשנים האחרונות היה מנהל מקצועי בהפועל חדרה אורן גולן, שעזב לטובת הפועל חיפה, ואני לא יודע, אני חושב שהייתה לו השפעה על איך שחדרה עוצבה, נראתה, ויכול להיות שהוא יהיה חסר קצת כיד ימינו של ניסו אביטן. מאוד, מאוד. ההצלחה הגדולה של חדרה ברוב השנים האחרונות היו בחירת הזרים, והעובדה שהם הביאו זרים שגם השאירו אותם בליגה, אבל גם מכרו אותם בכסף שאפשר להם לשמור על התקציב ולהביא שחקנים חדשים. בלעדיו, נראה מה הוא יעשה בהפועל חיפה כמובן, ונראה איך הפועל חדרה תסתדר בלעדיו. בינתיים, אתה יודע, רק ההפסד 0-1 מול בני סכנין כבר גרם לכל מיני רחשים, שמועות כאלה בתוך הפועל חיפה, בעקבות רעיון שמעניק רוני לוי אחרי המשחק, אחרי ההפסד מול בני סכנין. אביב אברהם, מאבד. השחקנים של חדרה מנסים להיות ראשונים לכדור, אבל זה בדיוק מה שעושים גם השחקנים של מכבי נתניה, שיוצאים עכשיו לעוד התקפה. מלך השערים, זלטנוביץ', איגור זלטנוביץ', יושב על הספסל, ולינקי מקבל את העמדה הזאת.
בוריסינו, אל וייר. בילו. אביב אברהם. איבוד כדור. ועכשיו זה יכולה להיות הזדמנות טובה להפועל חדרה. אבל תמיר גלאזר. כשהכדור יצא סמי בורר, אתה יודע שיקרה משהו טוב. חטיפת הכדור של גלאזר, שדורך כאן על אברהם, השופט לא רואה כמובן שאין ור, אין גם מה לחזור לזה. ובורר עם המסירה, מבלי להסתכל. גלאזר עושה טוב את חילוץ הכדור, המסירה פחות מדויקת. זהו תמיר גלאזר, מגיע מהפועל חיפה. בתוך הדקה העשירית, כדור קרן של חדרה. היה פה איזה ניסיון לתרגיל שלא כל כך הצליח, אבל מוביל לעוד כדור קרן. הפעם מהצד השני לזכותה של חדרה. תרגיל טוב, תרגיל טוב של חדרה. כן. אל טרוס, שמנסה להוציא מהאוויר. ואני בטוח שאנחנו נראה את חדרה עושה את זה עוד פעם ועוד פעם במהלך העונה. בעיקר כדורים כאלה על תמיר עדי. תמיר עדי יש לו מומחיות בביתות האלה מחוץ לרחבה, כל עונה שניים, שלושה שערים כאלה. אני בטוח שחדרה תנסה למצוא אותו בעמדה הזאת. אילי טרוסט, אחרי טראומת הירידה עם נס ציונה לליגה השנייה, נשאר בכל זאת בליגה הבחירה. עם הזדמנות אולי להוכיח כישורים שאכן יש לו. כדור קרן. טרוסט. בבידי ז'אן מוריד את זה, הכדור הזה לחוץ. צריך לומר, מכבי תל אביב היא שיאנית הזכיות בגביע הטוטו, שבעה גביעים היא הניפה. איזה יופי לראות את זה. מה שעושה פה עידו לוי, עידו לוי רואה את בורר עומד בעמדה הרבה יותר נוחה, מוריד לו עם הראש, אתה יודע, כמו ששחקן מוריד עם הרגל. מהלך גדול של עידו לוי. אז מכבי תל אביב עם שבעה גביעים, מכבי חיפה עם חמישה גביעים. ואתמול נערך הדרבי של פתח תקווה, כשלשתי הקבוצות האלה, גם הפועל וגם מכבי פתח תקווה, מאזן זהה לחלוטין של ארבע זכיות והפסד אחד בגמר. נתניה יצאה פה יפה מהלחץ של חדרה. בסוף דווקא המסירה הפשוטה קדימה הייתה לא מדויקת, אבל עד היציאה, עד המעבר לחצי השיר לחדרה, יופי של משחק של נתניה. טרמביה מגיע לכדור, כדור רוחב, כדור טוב! טרמביה, גוטליב. ניסיון של תמיר עדי. בורר. אנחנו גם היום הזה בוחרים את השחקן המנצח. יש לנו פרסים. The number one hair clipper company in America. Wall. משרד הכלכלה בדק וקבע. שוב, בנק מרקנטיל במקום הראשון לעסקים. חופשי. גולדסטאר. אני רואה תואמסיקה. נו, אז עוד לא, עוד לא בפאפוס. יש טיסה מחר בשבע וחצי בבוקר. בדוק, בדוק. חדרה, אם אתם שואלים, מעולם לא זכתה בגביע הטוטו. היא הייתה קרובה בעונה שעברה, אבל הפסידה בחצי הגמר. למי? למכבי נתניה בפנדלים. ועדיין סיימה בצורה יפה במקום הרביעי.
שזה לפני מכבי חיפה ולפני מכבי תל אביב. חלק מה... אולי המטרה העיקרית של המשחקים האלה זה עדיין הכנה ולחבר את הקבוצות. ואת רואה את מכבי נתניה מהדקה הראשונה, אין כדורים ארוכים של צרפתי, הכל זה מסירות לבלמים שלידו. זה סגנון המשחק שקוז'וך רוצה, הוא עושה את זה גם מול הלחץ של שחקני חדרה, ויפה לראות את זה, יפה לראות את הביטחון בטכניקה ובמשחק המסודר, בביטחון של המאמן בשחקנים שלו. זה אורן קוז'וך שהגיע לקבוצה הזאת אחרי 11 מחזורים שבהם בן אילם ניהל את הקבוצה. הקבוצה הייתה מתחת לקו האדום, סיימה בפלייאוף העליון, ובסך הכל הוא ניהל 25 משחקים את מכבי נתניה עם 48% הצלחה. אתם יודעים מה? לא רע, לא רע. גם יכול עכשיו חדרה עם ז'אן שמגיע למצב טוב ובועט. צרפתי עושה את העבודה כמו שצריך. מה צרפתי? זה ישראלי, לא צרפתי. יופי של עבודה. שואל נבחרת ישראל לפני רגע. בטורניר כן, גדול. כן, כן, כן. הצלה גדולה שלו. זה התחיל בטעות של נתניה, מאיבוד כדור. דיברנו על הביטחון בענת הכדור מאחור. לפעמים אתה משלם על זה באיבוד הכדור. אבל שיש שוער כזה... אני רוצה להגיד לך, אסף, משהו על צרפתי. גם... אם מכבי נתניה תצטרך לשלם שכר לימוד. לא, היא תשלם. היא עכשיו תשלם. אבל הוא שוער שיכול להיות אצלה הרבה מאוד שנים. מסכים. אני, אתה יודע, יש כאלה אומרים, לא, לתת לשוער צעיר לשחק. כן, תנו לו לשחק. מה אכפת לי בין כמה הוא? הוא שוער מוכשר. אנחנו לא יכולים, אתה יודע, ראינו בקיץ הזה את הנבחרת, את נבחרת הנוער, את נבחרת הצעירה, ואז לבוא ולהגיד, אוקיי, אנחנו רוצים שהם יקבלו הזדמנות בליגה. ואז כשהם משחקים בליגה, אם פתאום הם יעשו איזושהי טעות, אז לרדת עליהם. צריך לתת להם את הזמן. ואתה רואה, לפעמים אתה גם מקבל הצלות כמו ההצלה הזו של צרפתי. הדבר הזה, שאיתמר ניצן מקבל הצעה ממכבי חיפה, היא הדבר הטוב ביותר שקרה למכבי נתניה בעונה הזאת. אנחנו רק נציין שיש כאן איזושהי דליקה עם השן. עדיין גל ליבוביץ' לא ראה את זה. אם מדובר באבוקה שנזרקה, אנחנו מיד נדע. אבל בינתיים השן סמיך מאחורי השער של צרפתי. לא, היא לא נזרקה, היא נדלקה והיא פה ביציאה. מקווה כמובן שזה הקהל של מכבי נתניה שעושה שמח כאן באצטדיון. מקווה שהשן הסמיך לא ישבש את המשחק. 16:30, 0-0. וייר, בילו. אואמו מגיע אל הכדור. המגן הצרפתי שהגיע בעונה שעברה והטביח אותם על המשחק. וייר רואה את בילו. בילו רואה ארבעה שחקנים בתוך הרחבה. למי הוא מייעד את הכדור? איזה עדיפה נהדרת של לויטה. היה נבדל. כן, היה נבדל, בילו ספק בעד, ספק הרים, בכל מקרה אביב אברהם היה שם בנבדל, ובדרך לשער, בדרך הפריע גם ללויטה. מבע, מבע, עבירה עליו. עדי, אביב אברהם, אינו, אואמו, עוד מעט הכל יסתדר מבחינת הראייה, רק אל תאשימו את הטלוויזיה שלכם בבית, היא לא אשמה, זה בא מכאן וזה תכף יתפזר והכל יהיה בסדר.
קראתי ששינו זוארץ עושה רפורמה באנישה, אני מקווה שגם בנושאים האלה יטפלו. ביה איפולה לבא בידי אלי פולה, בעונה שעברה כבש שער עצמי מול מכבי נתניה. עדי בורר גלבו והיה יחד איתו בחילץ. נפל נכון וחילץ, ועכשיו בלינקי מנסה פעם אחת, בלינקי לא מגיע לפעם השנייה. יש סימון של הכוון אל ליבוביץ', אבל ליבוביץ' מורה לו להוריד ולהמשיך. ופלקוצ'נקו מתפרצת שיכולה להיות מסוכנת, כי יש ההגנה של מכבי נתניה לא מוכנה להתקפה הזאת. גוטליב שולח ומבזבז את ההזדמנות. שוב עמידה טובה של גלאבוב, שכבר פעם שנייה עוצר התקפות מתפרצות של חדרה. ושוב לראות את צרפתי, את הביטחון שלו, את השקט שלו, לא סתם מעיף כדורים, אלא מוסר מדויק לשחקנים בצדדים. אם אתם אוהדי מכבי נתניה והפועל חדרה, מתכננים את העונה הבאה, שתדעו לכם שהמפגש הבא בין שתי הקבוצות האלה יהיה בסיום הסיבוב הראשון, מה שאומר שיהיה גם גומלין במחזור האחרון של הליגה הסדירה. אנחנו בוחרים גם היום הזה את השחקן המנצח של אלקטרה, אתם בוחרים, אנחנו מעניקים פרסים. ביטוח גו מבית הכשרה, ביטוח שנותן לך גב. עד 45% הנחה על הביטוח המקיף לרכב. שוב מחוץ למסגרת? תיפרדו ממסגרת האשראי ומצ'ק הנייר, ותתקדמו לוויצ'ק, הצ'ק הדיגיטלי. ביציע, רק צהוב. בבית, ירוק. סופר קרילקו של טמבור, ללא VOC, לאוויר נקי יותר בבית. טוב, אנחנו חוזרים עם התמונה הזאת של ג'ואל אבו חנה, שנפגע, מסמן על המפסעה. כן, כן, מתח משהו, כי לא היה אף שחקן של חדרה לידו. חיכינו לה, והוא חיכה כמציפה לבחורה שלו כאן במגרשים, בליגה הישראלית, בגביע הטוטו. אתה יודע מה? רגע עצוב. כן, לא נעים להתחיל ככה. רגע עצוב. בתחילת העונה, או אתה יודע, השחקנים עוד בסוג של הכנה לקראת העונה. בואו נראה מה קרה לו כאן. לא היה מגע עם שחקן אחר, בזמן המסירה. מתח שם. ולכן, זה לא מכה. כן, כן. ג'ואל אבו חנה יוצא. מי ייכנס למרכז ההגנה, אנחנו מיד נראה. בן שבת, זה אופציה. איתי בן שבת, כן. כובש השער עצמי לזכות הפועל תל אביב במדי קריית שמונה, שבעצם הוריד את קריית שמונה ליגה. שיהיה לו בהצלחה במדים החדשים. נתניה איבדה את רז שלמה, שהיה מאוד משמעותי בהגנה של מכבי נתניה לצידו של גלאבוב. הם חיפשו בלם ששחק בצד שמאל של ההגנה שלהם את גלאבוב מימין. הגיעו לשתי אופציות, אבו חנה ובן שבת, והנה מהר, מהר מהצפוי, אנחנו יכולים את ההזדמנות לראות את שניהם. בן שבת, זוכרים לו את השער הזה שלזכות הפועל תל אביב, אבל מדובר בבלם לא רע בכלל, כמובן. זה משהו שאולי עוד דרדוף אותו בקרוב, אבל צריך לשים את זה מאחוריו, להמשיך את הקריירה שלו, בחור צעיר עם פוטנציאל גדול, מכבי נתניה זה מקום טוב להצליח בו. לא, כמובן, עד הפסקת המשחק אנחנו נשתף בשידור הזה את רוני נבון, כדי לקבל עוד פרטים במה מדובר, במתיחה, בעצם מה קרה לג'ואל אבו חנה שלא יכול להמשיך במשחק הזה.
היה במחנה האימונים עם מכבי נתניה ו השאיר את הרושם שהוא יכול להיות מחליף טוב של רז שלמה. עכשיו איתי בן שבת ייכנס, הנה שיהיה בהצלחה גם לאיתי בן שבת. שחקן חדש, מחליף שחקן חדש. במסגרת השינויים הלא מעטים שנעשו בעונה הזאת במכבי נתניה. יואל אבוחנה שיחק רק 15 משחקים בעונה שעברה, משחק אחד בעונה שלפני כן, בגלל פציעות שרדפו אותו, וגם פה לא מצליח להחזיק יותר מ-20 דקות. סמי בורר ובוריס הינו באימות גל ליבוביץ' במקום כדי לעשות סדר. ואנחנו עם בחירת השחקן המנצח של אלקטרה, כנסו לאפליקציה של ספורט אחת, תוכלו לבחור. יש! פעם ישראל עוברת ליורו? לאלקטרה אינברטר. במקום לקנות מוצרי חשמל וטכנולוגיה סתם, נהנים ממחירים מנצחים ב... עלם! ליבוביץ' מרגיע את הרוחות, שופט בן 36, עוד איזה 10 ימים יחגוג 37, ניהל בעונה שעברה 15 משחקי ליגה, נמצא כבר בסגל הבכיר של איגוד השופטים 12 שנים, ו-22 שנים בכלל. חבר באיגוד השופטים, אשקלוני. סלמן. כל פעם אני שואל מחדש, מתי הפוטנציאל של סלמן יפרוץ? מתי? ויש. לבנדובסקי מבית צפפה. עכשיו רק צריך לראות את הלבנדובסקי, כי הבית צפפה אנחנו יודעים שיש. בילו מחכה לכדור, פלקוצ'נקו רואה אותו, זה הולך לבילו. בלינקי, וייר. אנחנו עם כדור קרן של נתניה. והטוטו, 2023-2024, מחזיקה את הגביע מכבי נתניה בדרבי אזורי מול הפועל חדרה. זהו ההומו הצרפתי. אנחנו רואים אותו, אתה עכשיו הוא לקח את הקרן, אז הוא הולך לצד ימין, אבל הוא שחקן שנמצא בכל מקום במגרש, הוא כל הזמן זז, עושה את הדריבלים שלו, מגן שמאלי, אבל בתפקיד חופשי, אפשר לומר. אוהמו תומך לא מעט בחלק הקדמי של מכבי נתניה. מחר עוד משחק בגביע הטוטו, הפועל פתח תקווה מול הפועל ירושלים, שתי קבוצות עם נקודה אחת מהמשחק הראשון, ביום שלישי המשחק, לא מחר, 10 דקות לפני השעה 8 בספורט אחת. הפסקת מים! סימנת לי הפסקת מים, חשבתי שאתה רוצה לשתות. אני יש לי פה, תודה. אתה יש לך, בסדר. חדרה קיימה משחק הכנה וניצחה 2-1 את רמת השרון, משחק שהיה בחדרה.
נתניה קיימה מחנה אימונים בבלגיה, הפסידה 2-3 למכלן וניצחה 4-2 את בברן. נתניה סיימה את העונה שעברה עם 3 הפסדים, 2 בליגה מול מכבי חיפה ומול באר שבע, ואחד בגמר הגביע מול ביתר ירושלים. חדרה ניצחה בפלייאוף התחתון רק את בני סכנין, 2 משחקים סיימה בתיקו ו4 הפסדים. בכלל, סיום העונה, החלק השני של העונה של חדרה לא היה טוב לעומת החלק הראשון. היו שם גם חילופי מאמנים. זה התחיל עם אסף נימני, נמשך עם קורצקי, הסתיים עם אביטן. היו קלים שם מדי על ההדק, לא הייתה באמת סיבה לפטר את אסף נימני, שבסך הכל עשה עבודה טובה עם הקבוצה, השיג מספיק נקודות, הם היו במקום טוב, שיחקו כדורגל בסדר גמור. הפיתורים שלו לא הובילו לאיזשהו שינוי משמעותי. יאללה בבידים, כדור החוץ של הפועל חדרה. סוגרים אוטוטו 30 דקות במשחק. חם, נכון, לא פשוט לשחקנים, אבל הלו, כרגע קיבלתם הפסקת מים. קדימה. עידו לוי מרחקה לא טובה. נסתכל שם על בוריס אינו באמצע, מעבר לחילוצי הכדור, ממש מנהיג בעת, כל הזמן אומר לשחקנים שמסביבו לאן ללכת, למי למסור, לאן לרוץ. וקבוצה שאיבדה כמה עוגנים משמעותיים, ניצן, שלמה, תומאסי, ההישארות של אינו היא משמעותית כפליים, כי באמת נשאר פה אחד המנהיגים של הקבוצה הזו. אולי גם את זלטנוביץ', כן? שהיה יצרן השערים הגדול של הקבוצה הזאת. שי קונסטנטין הלך לטבריה, ירד ליגה. זלטנוביץ', הנה זלטנוביץ', איגור זלטנוביץ', על הספסל. גם אמיר ברקוביץ' עזב למכבי פתח תקווה. לתומר ליטבינוב. עוז בילו משאיר את זה לווייר. בילו עידו בייר בלינקי. שימו לב כאן לביתת השוער של תומר צרפתי. יוצא מהרחבה. הכדור בידיים שלו בתוך הרחבה. הוא זורק אותו קדימה, מרוויח עוד איזה חצי מטר. השוער נבחר את זה. טוב. זה בוני גינסבורג מלמד אותם בנבחרות כנראה. מאוד ארוכה בארגנטינה, ושם לומדים את הדברים האלה בכדורגל, שם, אתה יודע, פה לקחת עוד מטר, פה קצת ליפול. אז רואים שצרפתי למד שם משהו.
גוטליב. אמביה לחוץ. מגן שמאלי שנבחן פה, קויה אמביה, קויה מביה, המגן השמאלי מחוף השלב בן 24, שחקן ששחק בעונה שעברה בווסטרלו בליגה הבלגית. מבחינה הגנתית ראינו עד עכשיו, בסדר גמור, מסתדר עם השחקנים שמשחקים מולו, גם בילו, גם וייר. עכשיו קיבלת ההזדמנות להראות לנו את הטכניקה, את היכולת להעביר את הקרוס תוך כדי תנועה, הפעם זה פחות הלך. בוריסינו. אואמו נכשל במסירה הזאת ומסדר התקפה להפועל חדרה. יופי של כדור, אבל זה הפחות טוב הייתה הצירה של גוטליב שמחפש את דורג'אן, מוצא את בורר, מורחק. זו המתפרצת מקודם, סמי בורר, אתה יודע, הם לא תוקפים הרבה חדרה, אבל כשהכדור אצלו תמיד קורה משהו, גוטליב לא מצליח לעצור את הכדור כמו שצריך, אבל המסירה הזו של בורר מראה לנו בדיוק מי השחקן הכי טכני, הכי יצירתי בחדרה. אגיד לך משהו, בתום העונה שעברה הייתי משוכנע לכל ספק שבורר ישחק בקבוצה אחרת. כן, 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 מפתיע מאוד, אתה יודע, גם שחקן של מספרים, של שערים, בישולים. הנה הוא, הנה סמי בורר, מנסה להשתחרר, אבל וייר מגיע טוב אל הכדור. שוב עכשיו בורר, הנה מאחור, מבצע עבירה, ויש כדור חופשי להפועל חדרה, טווח שאם יש לך בועט טוב, הוא יכול לעשות צרות לצרפתי. עם ההגנה של מכבי נתניה מתכוונת לשחק ככה בליגה, מקום הרביעי יהיה לה מאוד קשה להשיג אותו. שני שחקנים של חדרה עומדים שם לבד לחלוטין, הפעם בורר לוקח לו יותר מדי זמן עד שהוא עוצר את הכדור, עד שעושה את הסיבוב. קבוצה טובה יותר, או שחקנים חדים יותר, עושים מזה גם שער. תראה, אסף, גם בשנה שעברה, מבחינת ההגנה של מכבי נתניה, לא צריך להרבות. ביחד עם ביתר. 58 שערים. אתה יודע מה, אצל רן קוז'וך, עם כל המחמאות שהוא קיבל, הממוצע הייתה ספיגה של יותר משני שערים למשחק אצלו. בסדר. אם הם עושים 2-2 כל משחק, אנחנו איתו, תן לו חוזה לכל החיים. אבל גם קוז'וך לא אוהב את הרפיון הזה, בחזרה אחורה, בירידה להגנה. טוב, אוטוטו יהיה החילוף, קוז'וך רואה את מה שכולם רואים, שההגנה של מכבי נתניה... רגע, בוא נהיה עם סמי בורר. שמניף רגל שמאל, נתקל בחומה פעם אחת. ועכשיו מכבי נתניה יכולה להשתחרר מהמצב הלא נעים הזה. איתן אזולאי ייכנס לחוליית הקישור, ולא רק הוא, גם ג'אבר. זו אמירה ברורה עכשיו של קוז'וך, אני לא מחכה למחצית בכלל, אני עושה את החילופים, כי אני לא מרוצה מהעמידה, בעיקר מצד ימין של ההגנה, בעזרה של הקישור לצד הימני. אתה יודע, זה מעניין מה שקוז'וך עושה פה, כי זה מסוג הדברים שאתה לא יכול להשתמש בהם בכל משחק וכמה פעמים בעונה. לעשות חילוף כזה כפול בדקה 38-39, וגם אמרתי משהו. כן. מלינקי מגיע אל הכדור. אביב אברהם. משתחרר טוב.
או אמו מקבל. הצרפתים הרים את הראש, דאבל פס מוצלח, לא מוצלח כל כך. כדור קרן של נתניה. אתה יודע למה הוא מבצע שינויים בקו האחורי? מדוע? בגלל עילת הסבירות. זה סביר בעיניך. כן, כן. זה בסדר. אנחנו עם כדור הקרן של נתניה. פלקוצ'נקו מגיע לכדור. המעבר של פלקוצ'נקו לבודפסט, אונבט בודפסט ההונגרית, היה דרך הפועל חדרה, שבה הוא שיחק שתי עונות. הבחור שפרץ בשמי הכדורגל הישראלי מהפועל חיפה. פלקוצ'נקו. המהלך הזה, אני חושב שבחדרה, שבוחנת את המגן השמאלי, את מבע... אביב אברהם יוצא זה. כן, מבע, זה מהלך שבו, אתה יודע, הוא מפסיד במאבק הזה על המיקום, במאבק על הכדור הזה. בוא נהיה עם רוני נבון, שני חילופים במכבי נתניה, בדקה שבדרך כלל אנחנו לא רואים חילופים, הדקה 40. נכון, משהו שלא רואים בכל משחק, אז עידו וייר ואביב אברהם הם אלה שמפנים את מקומם, קארם ג'אבר ואיתן, אז אולי הם אלה שנכנסים. זה אומנם באמת איזו הצהרת כוונות של רן קושוך שהוא לא מרוצה, אבל צריך להגיד שהוא כן רצה מאוד לפתוח עם השחקנים הללו את תחילת המשחק, פשוט בגלל שהם היו בסגל הנבחרות ולא ערכו הכנה עם כל הקבוצה כמו שצריך, הוא העדיף לתת להם לנוח, אבל מה שנקרא התחרט מאוד מהר. רוני נבון, תודה רבה לך. לא הייתי מפנה חיצי ביקורת לווייר, הוא לא היה כל כך גרוע. הבעיה הייתה מרכז ההגנה. כן, לא, היו שם גם חורים בצד ימין, היו שם שני שחקנים חופשיים לחלוטין. מיקום לא כל כך טוב שלו, צריך כמובן גם לקבל את העזרה מהקישור, לכן גם אביב אברהם הוא זה שמאבד את המקום שלו כאן בשלב מוקדם. אבל קושוך אומר לשחקנים שלו כאן בבירור שהוא לא מרוצה מאיך שהם עומדים ואיך שהם נראים. סמי בורר לתמיר עדי, יופי של כדור אל האגף, בינתיים גם גוטליב וגם בורר בתוך הרחבה מחכים לכדור הזה. בורר מגיע, לא מגיע. קארן ג'אבר נכנס במקום וייר, כנראה שמע על הספסל את התלונות ואת חוסר שביעות הרצון של קושוך על המשחק של וייר. ג'אבר נכנס פה בעוצמה רבה ובהתלהבות ועושה את העבירה הזו על תמיר עדי. סמי בורר עם הכדור החופשי. חדרה איבדה את סיסה, שזה משמעותי בהגנה, אבל חלק מאוד משמעותי ממשחק ההתקפה של חדרה היה מצבים נייחים, והיה משחק הראש של סיסה, הכדורים בקרנות, בביתות חופשיות, שחיפשו אותו והוא חסר. אז יש לה את איפו לב, הראינו כדורים שמנסים לחפש אותו, את יודו לוי, אבל צריכים לחשוב על עוד דברים שהם יעשו במשחק ההתקפה שלהם, אם בינתיים זה לא מספיק. אתה יודע למה לא דאגתי קודם כשהיה אשן שחיצה כאן שטחים נרחבים של הרעות לא הייתה טובה? כי יש את סמי הקבאי על המגרש. סמי הקבאי יפתור את הבעיות האלה, ופתר. דקתיים לסיום 45 הדקות, אבל תהיה תוספת על הייתה הפסקת מים, והייתה את הפציעה של ג'ואל אבו חנה, ולכן גל לייבוביץ' יוסיף למחצית הזאת מיד נדע כמה. כמה אתה אומר, אסף?
בטח שש דקות, לפחות. שש? לפחות. בוא נראה, שש, שש. בוא נראה. עידו לוי עם הכדור החופשי. גוטליב. מבא נכשל הפעם. יש נגיעת יד של פלקוצ'נקו והכדור יש על חדרה. הבעיה של חדרה בעונה שעברה הייתה בעיקר כיבוש שערים, כבשה 35 שערים בלבד. ריינה ונס ציונה הן היחידות שכבשו פחות. ארבעה משחקי 0-0 היו לה. והתקווה שדור ג'אן ישפר את המצב הזה. שש דקות תוספת, זה הסימון של שלומי בן אברהם, השופט הרביעי כאן במשחק. מוטי, אתה תבוא אליי בכל פעם שאתה רוצה לדעת כמה זמן השופט מוסיף. טוב. תשמע, פעם לדייק ככה בשש דקות זה באמת מרשים. בעיקר כשאתה פה, ובכלל לא היה צריך להוסיף שתי דקות פחות. אה, מה היה צריך? דקתיים פחות. יש פה עבירה לא יפה על בלינקי, מיד נראה אותה. אבל כבר שמעתם מאסף כהן שאין כאן ור, אז החלטה... כן, לא, הרגל גבוהה, הרגל גבוהה של עידו לוי. כן. היה רחוק מאוד מהשער על קו האמצע. כן, אבל צריך לומר לזכותו של עידו לוי שהוא לא שחקן פרובלמטי, הוא לא נכון, עדים. נכון, לגמרי, נכון. הוא בדרך כלל, למרות התפקיד שלו כבלם, לא שמעת ממנו הרחקות או צהובים, כמו שיש. אבל זה... כאן יש... כן. אתה יודע, הרגל לא אמורה ללכת לגובה כזה ואז לפגוע ברגל של בילנקי. כן, לא היה גם כרטיס צהוב כאן, אם כבר מדברים על צהובים, אז חדרה, עניין הצהובים הוא די בבלעדיות של מנשה זלקה, סיאן בחמש השנים האחרונות בכדורגל הישראלי, וגם דיאלה בבידי. איזה יופי של אוהד דויטה שעודף את הכדור הזה. כניסה טובה של איתן אזולאי. כן. אז מהספסל, עליו הספסל, סוף סוף אנחנו רואים ניסיון איום למסגרת. ואתה רואה את הביתה הזו, ואני מזכיר לך שמי שמשחק פה גם זה מקסים פלקוצ'נקו, שאנחנו לא מרגישים אותו, ובדיוק הדברים האלה, זה היתרון המוסף שהוא אמור לתת. נועד לויטה גם מסדר התקפות עכשיו לקבוצה שלו, בוררת עכשיו, תמיר עדי, מפה, שוב תמיר עדי, הפעם זה לא מדויק. אני מתחיל להסכים איתך שבוריס אינו הוא סוג של אבלם בקישור, נקרא לזה, ובאמת מחלץ... כן, ממש ככה, אבל אתה רואה גם כמה שהוא מדבר עם השחקנים וכל הזמן שולח את השחקנים קדימה, אחורה, אומר להם למי למסור, ממש המנהיג באמצע.
מונע התקפות מבעוד מועד, מה שנקרא. פלקוצ'נקו! אז היה יפה, פלקוצ'נקו גם חטף את הכדור וגם הגיב מהר מאוד, מסר את הכדור לצד השני, חיפש את אחמד סלמן. יופי של מהלך של פלקוצ'נקו. ואתה יודע מה, זה בדיוק מה שאמרת קודם, שאתה שואל מתי הפוטנציאל הזה יפרוץ, זה בדיוק במהלך כזה. שהחלוץ, אתה מצפה ממנו להיות ראשון לכדור, לעשות הכל כדי להגיע לכדור לפני המגן שלו, וכאן ראית מגן הרבה יותר נחוש שמגיע לכדור ומפריע לסלמן. תמיר עדי התחיל את העונה שעברה בקריית שמונה, סיים אותה בביתר ירושלים עם גביע. למה הוא לא נשאר שם? רק הוא וביתר ירושלים יודעים. הנה העדיף את חדרה. ואני חושב שהוא יכול לעזור להם, אתה יודע? כן. רעננות בחוליית הקישור, כן. עידו לוי. תמיר עדי, מה קרה, מהמחמאות התבלבל? תמיר עדי הוא שחקן שנותן, מאפשר למאמן גם לשחק, להחליף בערכים עם שחקן שמשחק על הדשא. הוא יכול להצטרף, לשחק גם כבלם שלישי, יכול לשחק כשר שש שמשחק לפני ההגנה, יכול גם לשחק בעמדה קדמית יותר, יש לו מסירות טובות, הוא יודע לאיים על השאר. זה רכש טוב של חדרה, זה שחקן שיכול להיות מאוד משמעותי כאן. אל תספר לאף אחד, אבל אנחנו בדקה האחרונה של המחצית הראשונה. זולאי. פעולה טובה של אוהמו, ועכשיו בילו. מכין לעצמו מצב! ובועט את הכדור הזה לכיוון תל מונד. אוהמו, מה שהוא עושה יפה זה את שינויי הכיוון האלה, יודע להעביר את כובד המשקל לצד השני עם הדריבל ואז שחרור הכדור. בסוף סוף אנחנו רואים את בילו גם עם מהלך שהוא יודע לעשות. זה אותו לא מעט פעמים, החיתוך הזה לצד שמאל, לרגל החזקה, כדור לא מסתובב מספיק הפעם. הסתיימה מחצית הראשונה 0-0 בין מכבי נתניה לבין הפועל חדרה. על הספסל של חדרה עוד גיא הרמן, מנשה זלקה, רון אונגר, ספיר איתך שהגיע עונה, אביב לין, אלעד מדמון, אוראל בעיה וליאור רוקח. יצאנו לדרך! במחצית השנייה. רוני נבון, אנחנו איתך. כן, אז באמת נתחיל עם החילוף של חדרה, שחקן על שחקן, עניין של כושר גופני. חוץ מזה ניסו אבידן מבקש לנצל את היתרון שלנו, אומר לשחקנים שלו. אנחנו צריכים לדעת לתרגם לשערים, היו לנו דקות טובות, לא תרגם אותם לשערים וזה יכול לעלות לנו ביוקר. חוץ מזה אני חייבת לך תשובה מוטי על ג'ואל אבו חנה. אז אומרים לי בצוות המקצועי, מדובר במתיחה, מעריכים שקלה במפסעה, אומרים שכבר במחנה אימון סבל מאיזושהי רגישות, לכן החליטו היום לא לקחת סיכון, להוציא אותו מוקדם, בהחלט התאכזבו בשבילו שכבר בשלב כזה הוא נפצע. חוץ מזה רן קושוך מבקש מהשחקנים שלו לשחק בקצב הרבה יותר מהיר מהמחצית הראשונה. תודה רוני נבון, זו זריקת הרגעה מבחינת מכבי נתניה, שג'ואל אבו חנה מדובר במפסעה, במתיחה במפסעה. זה קרה תוך כדי הפס הקטן שהחזיר את הכדור לצרפתי, וכמו ששמענו כבר הייתה שם איזושהי רגישות לעניין. כן, לפעמים פס קטן עושה נזק גדול, אז במכבי נתניה מקווים שזה לא מה שקרה לג'ואל אבו חנה.
למעשה עם החילוף של בן שבת על חשבונו של ג'ואל אבו חנה. רגע, חדרה במצב. עדו של תמיר עדי לא מגיע בכלל לשער. אואמו. אינו. יש שחקן פצוע של הפועל חדרה, אבל ליבוביץ' כן, הוא קם, מתושש. איתן אזולאי. עדו של סלמן. לא מדויק. גלאבוב, אי אפשר לעבור אותו. ונתניה משחקת בהגנה גבוהה. גלאבוב יש לו אחריות מאוד מאוד גדולה, כי אם עוברים אותו, חדרה יכולה לצאת למתפרצת מהירה מאוד, כשבן שבת נשאר לבד שם. וגלאבוב פעם אחר פעם, זה לא שהוא חוטף את הכדור ומוציא התקפה, הוא דואג שלא יעברו אותו, הכדור יוצא לאאוט, והגנה שוב יכולה להסתדר. בעלם שאפשר לסמוך עליו. איתי בן שבת. אואמו. אינו, עדות של פלקוצ'נקו, הולך אל האגב, ואוז בילו. אולי עכשיו פלקוצ'נקו! חפה טובה, בילנקי עם הסיבוב, ופלקוצ'נקו כל כך רצה לפרגן מעמדה שבה אפשר היה לבעוט, בטח עם הבעיטה הנהדרת של פלקוצ'נקו, ופעם אחת יכול היה מכאן לבעוט לשער. ניסה לעשות את זה יפה, יפה מדי. יופי של מהלך של נתניה. בילו, בילנקי, גם שומר על הכדור, גם עושה את הסיבוב מוריד לפלקוצ'נקו. היה יכול להחזיר לבילנקי, אבל אז צריך לקרות על הדשא, לא להרים את הכדור, או פשוט לפעוט לשער. חדרה ניצחה בעונה שעברה 7 משחקים בלבד, רק 2 היורדות ניצחו פחות ממנה. בכלל, סיום העונה, 13 משחקים אחרונים, עם 2 ניצחונות בלבד. בינתיים דורג'אן מכין! והכדור של גוטלי בידיים של צרפתי. סלמן! בלינקי, עדיין בלינקי! עכשיו סלמן! וזה יהיה כדור קרן. זה טנק, בילינקי זה טנק, הוא פשוט עומד שם, הוא לוקח את הכדור, הוא כל כך חזק, אף אחד לא מצליח להזיז אותו מהכדור, נהדר לראות אותו משחק. סלמן כמובן צריך לעשות הרבה יותר מהמצבים האלה, כאן זה מתחיל במסירה לא טובה שלו, בילינקי, איך הוא שומר על הכדור לפני גלאזר, נהדר הוא עושה את זה. כאן חוסר מזל לסלמן. הדעות של גלאזר ובילינקי, הוא שומר על הכדור. כדור קרן של מכבי נתניה. בתוך הדקה 51, משקוף ושער, ומכבי נתניה שלא כבשה אפילו שער אחד בגביע הטוטו בעונה שעברה, ובכל זאת זכתה, סוף סוף כובשת, 1-0 לנתניה. בילנקי. בילנקי, הטנק, קראת לו הטנק. אז האיש שממלא את המקום של זלטנוביץ' בחוד ההתקפה של מכבי נתניה, כובש. תכף נראה, אתה יודע, לויטה וכל חדרה טוענים שם לעבירה על לויטה. מה? הרבה שחקנים של נתניה מסביב ללויטה. אתה יודע מה? אני לא יודע אם זה לא גול עצמי. זה הולך מהמשקוף לשחקן של חדרה. תסתכל כאן. כן, עידו לוי נוגע בו אחרון. יש אמת בטענה של לויטה, יש אמת בטענה שלו. הוא נדחף שם, 3 שחקנים מסביבו, אבל שחקן אחד דוחף אותו אחורה. ואתה יודע, ברגע הזה, הוא לא יכול להגיע לכדור. הוא לא יכול להגיע לכדור. איתן אזולאי, גם אם הוא לא רואה את לויטה, הוא דוחף אותו אחורה. ולויטה, יש כאן עבירה, יש כאן עבירה על לויטה. אבל גל ליבוביץ' מאשר את השער הזה. ומכבי נתניה כובשת.
אנחנו לא נלך על הכובש על בלינקי, כי זה חוזר מהמשקוף, וזה שער עצמי. כן. אז הם לא כבשו עד עכשיו. אבל כמה זה... אנחנו כבר לא רגילים לראות כדורגל בלי ור, בלי שאתה יודע, מישהו בוחן, בודק, כי לפי דעתי יש כאן עבירה על לויטה, שלא, אתה יודע, מונעים ממנו להגיע לכדור. עכשיו גם העבירה הזו של תמיר עדי שולח את הרגל קדימה ופוגע בצרפתי. המשחק הראשון שלו. להגיע לכדור, הנה כאן המהלך הזה, צרפתי. אז זו העבירה של תמיר עדי, גולש מאוחר מדי, שהכדור כבר בידיים של צרפתי. אנחנו מנצלים את הזמן הזה כדי לבחור את השחקן המנצח של אלקטרה באפליקציה של ספורט אחת. חדש! פנטה זירו בטעמי קינוחים! עוגת גבינה תותים ופאי לימון! פנטה זירו! עמק, עמק, בואי לפה! עמק, טעם של... יש! עכשיו בשופרסל טראבל, חבילות נופש למלונות עם פארק מים, החל $444. ננצל את הזמן הזה גם כדי לראות שוב את השער ואת האיש הזה, שזה באמת רוע מזלו. כאן, תראה, כשיש שער צריכים לרוץ למישהו לחבק אותו, אז כולם רצים על בלינקי, כן. כי לא נעים לחבק את עידו לוי, אבל זה שער עצמי של עידו לוי, כמה שזה מרגיז. הוא האחרון שנוגע לפני קו השער, הוא מכבי נתניה, שלא כבשה בעונה שעברה מול מכבי תל אביב, ושלא כבשה מול הפועל חדרה, ושלא כבשה מול באר שבע, וזכתה בגביע בזכות פנדלים מוצלחים, סוף סוף כובשת. בינתיים אנחנו רואים כאן את גל ליבוביץ' מניף את הכרטיס הצהוב. תמיר עדי על הגלישה המאוחרת הזאת. 100%. הוא נפגע בעצמו שם, בגלישה עצמה. גם דיאלה בבידי, שכבר הזכרנו אותו כיצרן כרטיסים צהובים ענק, ראה את הכרטיס הצהוב. זה היה על דיבורים, על התלונות כמובן, על העבירה על לויטה בשער. איתי בן שבת מקבל, רואה את אוהמו הצרפתי מצד שמאל, הולך על איתן אזולאי, עכשיו אוהמו מקבל. העניינים מתחילים להתחמם קצת על המגרש. נפגש שם במהלך הזה בגלישה, בעבירה שלו על צרפתי, הזמן להחליף אותו. וקפטן מנשה זלקה נכנס במקומו. והוא, מנשה זלקה, אלוף הצהובים בחמש השנים האחרונות, היחידות שלו בליגת העל, של כרטיסים צהובים. פלקוצ'נקו עם ההגבהה. אנחנו רואים את תמיר עדי מדדה על רגלו, ונקבל עוד קצת פרטים מרוני נבון. נכון, הוא יורד קצת מתוסכל, ולא סתם, הוא סובב את הברך, זו הערכה של הצוות שבדק אותו כרגע. כמובן שהוא ימשיך לטיפול ובדיקות יותר מתמשכות. תודה רוני. אנחנו עם כדור חופשי של חדרה.
יש עוד המון זמן לשחק, והכל מכל יכול להיות במשחק הזה. סמי בוראב עם הבלגי, עם הכדור הזה. שיהיה של מכבי נתניה. ניסיון טוב של גלאזר, אבל זה, זה רק משחק ראשון של העונה, ואנחנו פשוט מכירים את חדרה של השנים האחרונות. היא תצטרך לייצר עוד דרכים כדי לייצר הזדמנויות, למצוא עוד דרכים, כי רק מצבים נייחים, רק הביתות החופשיות האלה של בוראב, זה לא מספיק. לא סתם הזכרתי את העובדה שהם כבשו הכי מעט, חוץ משתי קבוצות בעונה שעברה. דורג'אן! או עמו במקום? בן שבת. איפולה. סיום מעניין של בלינקי. עכשיו אוהמו מקביה. אילו? אתה יודע מה? סיסה. סיסה. כן. שהתרגלנו לראות אותו במרכז ההגנה של חדרה, מאוד מאוד חסר. כן, זה בא... אתה יודע מה? לא רק בהגנה, גם בהתקפה. הנה המהלך הקודם, בילנקי עם המהלך הזה. יופי של ביצוע שלו. וזה זה יד. אבל כן. זה כמובן לא פנדל, אתה רואה, הוא לא מרחיב את נפח הגוף. לא. הוא מקפיד, הוא שומר על היד שתהיה צמודה לגוף. היא לפני הגוף שלו. אנחנו רוצים להזכיר לכם שוב את בחירת השחקן המנצח באפליקציה של ספורט אחת. במקום הלוואה בפריסה תהיה בסדר לבית, קחו הלוואה בפועלים בפריסה עד 100 תשלומים. למנגלים, למבשלים, לאלו שבאמת מבינים. מיטמן, חנות ומפעל בשר. וולד 8, איסים עולמי לשיחות וגלישה בחול. להטבה, חייגו עכשיו כוכבית 5680. שעה של כדורגל, 1-0 למכבי נתניה, שער עצמית של עידו לוי, בדרבי האזורי מול הפועל חדרה. עכשיו בטבלת הבית הזה, בית מספר 1, מכבי נתניה ובני סכנין בראש, עם ניצחון כל אחת. הפועל חיפה וחדרה סוגרות את הבית, ומכבי בני ריינה עדיין לא שיחקה. התחזקה מכבי בני ריינה בעונה הזאת. היא אמורה להיראות טוב יותר מהעונה שעברה. נכון, נכון, נכון. העונה הראשונה גם היה להתרגל לליגה. כן. גם קבוצה שתמיד הצליחה בשנים האחרונות, ופתאום הייתה צריכה להתמודד עם מפסדים, עם משברים. צלחה את זה עם הרבה סבלנות. סמי בוראב עם כדור הקרן של חדרה. כל השחקנים של מכבי נתניה יוצא מן הכלל בתוך הרחבה, וזה עוזר להם כדי להרחיק. שוב, זה חוזר לסמי בוראב. לבא בידי. מנשה זלקה לא מגיע לכדור. כן, אז שמענו מרוני קודם שאמור להגיע עוד, שסיכמו עם בלם מחוף השנהב, סולימן קוליבאלי, שאמור להחליף את סיסה, אבל חדרה צריכה תוספת משמעותית בחלק הקדמי, כי כרגע זה סמי בוראב, אתה יודע, הוא מרים כדורים, לדעתי, אם ניסו אביטן יכול להיות, הוא גם היה מבקש לנו לרוץ לנגוח, לסיים את ההתקפות. ההתקפה של חדרה כרגע זה רק סמי בוראב. אלעד מדמון, נכנס למשחק. במקומו של ניב גוטליב. כן, אז זה בדיוק הרצון הזה של ניסו לראות קצת יותר חיים בחלק הקדמי, בהתקפה, תנועה,
ניסיון, אז אולי איזה דריבל, להגיע למצבים. אין שחקנים של חדרה שנמצאים בתוך הרחבה, שמקבלים את הכדור בתוך הרחבה. יש מי שימסור, אין מי שיקבל. של הפועל באר שבע, משחק הגומלין בליטה ביום חמישי, 10 דקות לפני השעה 7 בספורט 2. באר שבע עם יתרון מינימלי. צרפתי. בילנקי כבר מודה לאוהדים, מוחא כפיים, הוא כבר לא יחזור בערב הזה. חלוץ נהדר, חלוץ נהדר בילנקי, כל כך חזק, יודע לשחק עם הגב לשער, לעשות את הסיבוב, להוריד את הכדור לחברים שלו. וראינו בעונה שעברה, גם יודע לכבוש שערים. אז אולי. יופי של בעיטה, לא מספיק מדויקת. נתניה בעשרה שחקנים כרגע, בגלל שבילנקי בחוץ ועוד לא, גנדלמן עוד לא נכנס. ועדיין היא תוקפת, מגיעה להזדמנות שוב, אז אולי עם הבעיטה הזו מרחוק. תראה מי עומד להיכנס, כוכב הקיץ הזה. אחד הכוכבים של הקבוצה הזו, של מכבי נתניה. קשר נהדר. ראינו אותו בנבחרת הצעירה. עומרי גנדלמן. לגמרי גם שחקן הנבחרת הבוגרת. עידו לוי. הכרטיס הצהוב. זהו ג'אבר שפוגע ורואה את הצהוב. פלקוצ'נקו יוצא. מספרים לנו, חוזים את העתיד, אם אנחנו רואים את זלטנוביץ' נכנס עם מספר 66 לכאן, שזה לא המספר שלו, אז אולי זה גם איזשהו סימן. לא, זה בגלל הדקה, אנחנו בדקה 66, בגלל זה. זאת הסיבה היחידה. טוב, תשמע, העניין הוא שנתניה סיימה את החילופים שלה, ואנחנו רק בדקה 66. קצת מסוכן. כן, עשו שלושה חילופים בשתי פעימות במחצית הראשונה. עם הפציעה כמובן של אבו חנה, ואחרי זה חוסר סביבות הרצון של קוז'וך מהשחקנים, ולכן הוא הכניס, הוציא את וייר ואת אביב אברהם. מה שאתה אומר שנגמרו לו הפעימות. זהו, הפעימות והחילופים. אנחנו עם כדור חופשי של חדרה. לבא בידי, לויטה. גנדלמן נכנס כמובן לקישור, במקום פלקוצ'נקו, וזלטנוביץ' הוא החלוץ במקום בילנקי. אנחנו
הופה. יפה. אם פפ ראה את זה, אולי הוא ייקח את הביטה. כן, אז רק שואר, באמת, אם אוקיינוס של ניסיון יכול להרשות לעצמו לעשות את זה. שזלקה מגיע אל הכדור, שני שחקנים, איפה הוא לא מגיע למצב של הקבעה. הנה אולי עכשיו, הנה ההזדמנות, הזדמנות טובה, וזה הולך גבוה. חדרה יוצאת למתפרצת, ובעצם שוב, כמו שראינו במחצית הראשונה, ההגנה של נתניה קצת מאבדת כיוון. בן שבת יוצא לחלוטין אל הקו, ואז נוצר החור הזה באמצע, גלאבוב נשאר לבד, הכדור עובר גם את ג'אבר, ושוב יש שם שחקן, טוב, שחקן אחרי שחקן נשארים חופשי, החיסרון של בן שבת, אף אחד לא סוגר במקומו. חדרה לא יודעת לנצל את המתנות הקטנות שהיא מקבלת. כדור של איתן אזולאי המיועד לאוזבילו, שמשוכנע שהייתה שם נגיעת יד, הוא נשבע לו, הוא נשבע. אולי עכשיו אזולאי, אולי עכשיו אזולאי, קורה ופנימה! איגור זלטנוביץ' על המגרש! איזה יופי, ריבאונדר מצוין שקובע 2-0 למכבי נתניה. נחמד סלמן עומד במקום, הכדור חוזר אליו, והפעם הוא יודע, הוא יודע לכבוש את השער הזה. אבל שוב, זה איתן אזולאי, איזה קור רוח, מקבל את הכדור ברחבה, לא מפציץ בפעם אחת, מסדר לעצמו את המצב טוב יותר, מגלגל בעדינות, לא באלימות, הנה כאן, בשמאל, סלמן ראשון, אין כמובן נבדל, גלאזר עם היד למעלה, אבל גלאזר הוא האיש שעומד שם... אבל עוד, הכל אפילו, מתחיל מכדור החוץ הזה, כן, של ג'אבר. אפילו מאחורי השוער שלו. יופי של מהלך של אזולאי, סלמן רק נותר לו לגעת ולגלגל, לוונדובסקי מבית צפפה, הנה הוא הגיע. תרגיל טוב של נתניה מהחוץ. אתה יודע, מכבי תל אביב, בצוות של רובי קין, הם הביאו את רורי דלאפ. רורי דלאפ, אמן הוצאות החוץ של סטוק סיטי. אנחנו אמורים לראות השנה ממכבי תל אביב את התרגילים האלה באוטים. כאן מכבי נתניה נותנת לנו שיעור. שחקן מנצח של אלקטרה באפליקציה של ספורט אחת, יש לנו פרסים. והיום מוקד לאומי פתוח, גם ב6:30 בבוקר. 4 שעות לפני שפבלו מתעורר. לאומי. המופלאה, הרפתקאות ליידי באג וחתול שחור. בקולנוע. כמה, כמה, כמה שתרצו! ריפיל חופשי על השתייה לאורך כל הסרט, רק במובילנד. אתה יודע, אסף, אני אוהב להתרפק על רורי דלאפ עם כל הכדור החוץ שהוא היה מוציא, אבל... תתפלא, גם בכדורגל הישראלי היו כאלה שהוציאו כדורים ארוכי טווח. ספר לי. אני לא יודע, אתה לא זוכר את מישקל הפרדון, שבאמת היה זורק הוצאות חוץ בחולון והיה מגיע עם זה לראש העין. אני אומר לך, והיה נמרוד דרייפוס בפועל תל אביב, שגם כן עם הוצאות, הוא היה שחקן כדור מים, אז היו לו מוטות בידיים, אז הוא היה מוציא כדורי חוץ. זה רורי דלאפ, עם כל הכבוד לרורי דלאפ. אתה אומר, לא להתעלות באילנות גבוהים כל כך. כן, אל תזלזל לי בדור שלי, של מישקל הפרדון האגדי, האיש המקסים הזה, ובוודאי נמרוד דרייפוס הקיבוצניק. אבל איך שלא יהיה, שום דבר לא יפחית מהכדור החוץ הנהדר של ג'אבר, שמוביל את איתן אזולאי כדי לבוא, לזעזע את משקוף השער, ואז הריבאונדר סלמן. הצהובים מתל אביב מחפשים ריבאונדר, אתה יודע? מציע להם אותו. וסלמן עושה את זה. 2-0 למכבי נתניה,
או אם תרצו 2-0 למחזיקת גביע הטוטו, שעם השער הזה גם עולה לראש טבלת בית מספר 1 בגביע הטוטו. אתה יודע שחדרה בשנה שעברה ניצחה את כל המשחקים שלה בבית המוקדם, עשתה 12 נקודות והגיע עד לחצי הגמר. כן, כן, ככה הגיע לחצי גמר. כן. זו הייתה עבודה טובה של אסף ניבני, שפתח את העונה כמאמן. זלקה! לפעמים אתה מרגיש שיש שני בוריס אינו על הדשא. בכל מקום הוא נמצא. פילו! אזולאי! אזולאי! כמה שזה היה קרוב ל-3-0! איזה התקדמות הוא עשה איתן אזולאי, איזה הצטרפות נהדרת מקו שני. ראינו את האפשרות, את האפשרויות שהוא נותן למכבי נתניה, עם הביטות מחוץ לרחבה, את הכניסה מקו שני, את הבישול בשער של סלמן. משהו השתחרר במכבי נתניה, השער הזה. בילו, אינו. הפייבוריט של אסף כהן, אואמו. סלמן. הנה סלמן. שוב סלמן, צפוף שם, אבל סלמן הרואו מבית צפפה, זה לא בעיה. אולי אצלו משהו השתחרר עכשיו עם השער. הופה! מה כיף לראות את השחקן הזה. תמיר גלזר עם העבירה הזאת, מה התגובה של ליבוביץ'? כלום. שחקן שתענוג לצפות בו, אתה יודע, זה לא תמיד הדבר הנכון מבחינת הוא לא נמצא במקום שלו והוא עוזב את העמדה שלו כמגן שמאלי ועובר לאמצע ופתאום אתה רואה אותו מצד ימין, אבל דריבליסט כזה שהכדור תמיד דבוק לו לרגל והוא יוצא לטיולים האלה, תענוג. אואמו עם הכדור. גם חדרה תנצל את הפעימה שנותרה לה כדי לבצע שני חילופים. בינתיים כדור הקרן של מכבי נתניה. לויטה תופס אוויר. שוב לויטה מחלץ, וזה פנים, ויש ריבאונדרים מצוינים במכבי נתניה, למרות שהשער הזה לא מאושר על ידי ליבוביץ'. לא, נבדל. למה? מיד נראה, מיד נקבל את ההילוך החוזר. יש עבירה על לויטה, 100%. כן, ואם לא עבירה, אז בוודאי נבדל של גלאבוב. הנבדל הוא של גלאבוב, שעומד, תראה, הוא עומד מאחורי לויטה, יש שם בעצם רק שחקן אחד בינו לבין מאחורי הכדור, וזה איפולה. יש שני שחקנים מאחוריו. הם אומרים ששחקן אחד, אם זה שניים זה לא נבדל. ראינו שניים, אבל יכול להיות ש... אתה יודע, זה על הסנטימטר. אני לא יודע. 13 דקות
לתוספת, אנחנו מבינים שמכבי נתניה השתחררה עכשיו, ובאמת נראית אחרת. נעשו שני חילופים בחדרה, ספיר איתך שמגיע מהפועל אקו, נכנס במקומו של טרוסט, גם אורל באיה ממכבי תל אביב, בן 19, נכנס לשחק. מדמון משאיר את הכדור, יש עבירה שמחייבת צהוב, אבל בינתיים לייבוביץ' נותן את חוק היתרון, ועכשיו הוא שורק, ועכשיו הוא יראה את הכרטיס הצהוב לזלטנוביץ'. אם הוא לא ישחק בכדורגל הישראלי ויעזוב, אז הצהוב הזה אפשר לרשום אותו על הקרח. כן, רגע, איך הוא מיד מגיע אליו, ג'מל, תן לי את הצהוב, תחסוך אותו מאזולאי שעשה את העבירה הקודמת. נחזור לשער הזה שנפסל, אבל בינתיים סמי בורארד מכין ותופס עמדה. גם כאן מדובר בתרגיל שגם הפעם לא הצליח. עידו לוי לשריקה. אם נוכל לחזור אל השאר, אנחנו עכשיו יודעים... תראה, זה נפסל על נבדל, זה בטוח. ראינו את הדגל למעלה. השאלה כמובן אם היו שם שני שחקנים או שחקן אחד. כן, עכשיו תגיד לי איך נבדל. גם איפולה וגם עידו לוי. יש שני שחקנים. שני שחקנים. וגם טעות של השופט. אתה יודע, הכוון רואה את השוער מחוץ לשער, אז אומר, אוקיי, אם השוער בחוץ, אז כנראה שיש רק שחקן אחד, אבל יש כאן שניים, ולכן לא צריך היה לפסול את השער הזה. אז לייבוביץ' אוטוטו בן 37 טעה במקרה הזה. כן, אבל כאן זה לגמרי סימון של סימון של הכוון, אתה יודע, זה לא משהו שהשופט רואה. גול הזה של אלעד מימון. אני לא מוצא את המסגרת השער. ואנחנו עם קרן של חדרה. בוראו, זה שמכין את ההתקפה הזו, כמו כל התקפה של חדרה, כל עובר דרכו. 10 דקות לתוספת, כדור קרן של חדרה, 2-0 לנתניה. אינו, תמיד הוא שם. פה לשם פוגע בניסיון להגיע לכדור הזה. והעבירה נשרקת לחובתו. בואו נראה מה קרה כאן. כן, מפגש ראשים. איפולה ואוהמו. רוצים להזכיר לכם שביום חמישי אנחנו עם מכבי תל אביב, שנוסעת למולדובה למשחק הגומלין עם 3-0 שהשיגה בבלומפילד. לא צריכות להיות בעיות, אבל חשוב מאוד לראות איך מכבי תל אביב מתכוננת לעונה הזאת, אחרי השישייה בבאר שבע, אחרי השלישייה לרשת של הקבוצה המולדבית. מה יביא רובי קין לבלומפילד? אתה ראית אסף איזה אורח היה לי כאן קודם? מי בא לבקר אותך? הפעלים של מכבי נתניה. לא ראיתי אותו, כן? הוא היה לחוץ מזה שפסלו את השער השלישי, הוא בא לבדוק למה. בהילוכים החוזרים. אז עכשיו הוא כועס על לייבוביץ'. עוד ביום חמישי, מלבד מכבי תל אביב, מלבד באר שבע, גם ביתר ירושלים מגיעה לטדי עם 0-0 בסלוניקי, ואולי מי יודע מה...
היא תדלג לסיבוב הבא, וזאת תהיה בהחלט הפתעה, כי סלוניקי קבוצה טובה, וביתר ירושלים עדיין לא מוכנה, אבל היא באה עם תוצאה נהדרת לגומלין בטדי. מדברים על 20,000 אוהדים שיבואו לדחוף את ביתר ירושלים, לא רע, לא רע. בן שבת מחכה לאישור כדי להיכנס למשחק, כנראה שלייבוביץ' שחק אותו והוא בחוץ. ומכבי נתניה עם שחקן פחות. אז אולי מדמון צרפתי נכנע 2-1. אני מחזיק את עצמי עוד ועוד ועוד לא לומר מילה על השוער הצעיר בהופעת הבחורה שלו במכבי נתניה, אבל זה כדור קשה, תמיר גלזר נוגח במדויק ואולי מחזיר את חדרה למשחק הזה 5.5 דקות לפני התוספת. זה מה שיש לחדרה להציע במשחק הזה, אנחנו רואים את זה, את ההגבעות האלה, הפעם התרגיל מהקרן, תרגיל של קרן קצרה, תנועה טובה של גלזר, שבן שבת, בן שבת לא באמת שם את הגוף, הוא לא נלחם איתו על המקום, לא נאבק איתו על המקום, לא מזיז אותו אפילו, ולכן לגלזר זו נגיחה מאוד נוחה מהזווית הזו, לנגוח לקורה רחוקה ולהכניע את צרפתי. שעד עכשיו היה לו משחק טוב, כן, צריך לומר. כן. 2-1! איפולה חדרה שואבת עידוד. אוהמו שוב איפולה, היו לו במשחק הזה כמה וכמה עיבודי כדור לא מתאימים לבלם בליגת העל. זה אחרת, זה אחרת שאתה משחק שיש לידך את סיסא, המנוסה, נכון. המנהיג של, של הקבוצה הזו, ופתאום הוא חסר שם, ואיפולה ועידו לוי צריכים להסתדר רק שניהם, אני מניח שכשהגיע... ואולי לאורך כל העונה שעברה שיחקו עם שלושה בלמים. לא, כבר כמה שנים שחדרה משחק עם שלושה בלמים. לא, הוא לא היה, נכון. מהרגע שהוא נכון. היה. אבל זה משחק רע מאוד של איפולה היום הזה. הנה איפולה. בן שבת. גנדלמן אלו עמו. אז אולי. אופה, איזה יופי. סיבוב הנהדר הזה, אחד מרגעי השיא של המשחק הזה, הריקוד הקטן על הכדור, אבל יש מחיר כשעושים לך דבר כזה מול הפרצוף. עידו לוי מחזיר. Thank you.
יאללה בבידי. עם כדור החוץ, שתי דקות וחצי לפני התוספת. שש דקות, הוסיף ליבוביץ' במחצית הראשונה. כמה הוא יוסיף במחצית השנייה? שאלה טובה. בן שבת, לבבידי. גנדלמן, לבבידי. ג'אבר, מחלץ, מוצא את אוס בילו, שמחפש שחקן פנוי. הוא יודע שזלטנוביץ' יכול לקבל. הנה, יש לנו את המנצחת של המשחק הזה, קוראים לה מכבי נתניה. היה קשה, אבל מוצלח. ג'אבר, כובש את השלישי. מהקורה זה מגלגל פנימה, מכבי נתניה פותחת את העונה הזאת ברגל ימין. כן, ודיברנו קודם על מתנות, אז עכשיו נתניה מקבלת את המתנה מחדרה, איבוד כדור באגף השמאלי, והשחקן שחסר שם, מיד נתניה הולכת על האגף הזה, הפנוי לחלוטין, וג'אבר מגלגל את זה באומנות, בעדינות, זה לא צריך לבעוט חזק, צריך להכניע את השוער, הוא עושה את זה בצורה נהדרת, החילופים של קוז'וך שינו את המשחק עבור נתניה, ואז גם הגיע השער הזה, מדמון שמשאיר את הכדור לא מספיק טוב, ואין, אין אגף שמאל בכלל להגנה של חדרה, משם הביצוע הנהדר הזה של, של בילו ושל ג'אבר. איזה אנשים רעים, אני אומר לך, קיבלתי במחצית 25 הודעות, עוד פעם נפלת על 0-0, ואז יש לנו כבר 4 שערים במחצית השנייה. דקה 90! בן שבת אל אוהמו, אינו, אוהמו, זלקה, בהיה, תמיר גלזר, מנשה זלקה, שש דקות תוספת, כמו במחצית הראשונה, כך בשנייה. מישהו רואה כאן 6-6? סלמן. בן שבת. גלאבוב. אוהמו. ושוב, השער הזה של ג'אבר מעלה את מכבי נתניה, מציב אותה במקום הראשון בבית. כל המשחקים אתמול בגביע הטוטו, כן, נכבשו 3 שערים. מה נשמע? היו צריכים לשלוח אותך. תראה, היום כמה? אחד. היום כמה? 4. תודה רבה. גלזר! מנשה זלקה, וזה יהיה כדור קרן. של חדרה. טוב, קודם מקרן מהצד הזה, חדרה צריכה לכבוש עם התרגיל של הקרן הקצרה. הנה, הנה זה קורה עכשיו שוב, קרן קצרה. נמאס לו למסור לבוריו. אני אלך לבד. מנשה
שתי דקות וחצי בתוך, בתוך הערכה. הערכה של גל ליבוביץ'. שלא יובן שמדובר בערכה במשחק הזה. תוספת הזמן של ליבוביץ'. בוודאי גם שאין הערכות בשלב הבתים של גביע הטוטו. אבל מאז הכניסה של ספיר איתך כמחליף, חדרה פה עם שלושה בלמים, שזה מזכיר את חדרה של השנים האחרונות, אבל לא את חדרה של ניסו אביטן, כשהוא היה פה בהצלחה הגדולה, זה לא היה מערך שאיתו הם שיחקו, אבל אנחנו רואים שניסו מנסה גם את זה. צריך לזכור שהם החתימו כבר בלם שמגיע מחוף השנהב, קוליבאלי, שאמור להצטרף, וכנראה גם לשחק לצד איפולה ועידו לוי. לגבי ספיר איתך, אם לא הספקתם להכיר אותו מספיק, אז בחור בן 24 מגיע מהפועל אקו, היה לפני כן גם בכפר קסם, ועוד לפני כן בהפועל פתח תקווה. הזדמנות נהדרת שיש לו בהפועל חדרה ממש להטביע חותם, ויש לו את הכישורים. הנה ספיר איתך. והעיקר, והעיקר, לא לפחד כלל. מחר יהיה יותר טוב, מבטיחים לנו פחות חם. ואיזה יופי לנו, מה צריך סך הכל בן אדם לבוא למשחק כדורגל, לראות ארבעה שערים, לראות אירועים מעניינים. תחילת עונה, סף הדרישות הוא שונה, אבל אוטוטו הליגה בפתח. הקבוצה של המדינה חושבים וטוענים האוהדים של מכבי נתניה על האלילים שלהם. אנחנו סופרים חצי דקה אחרונה במשחק הזה. גנדלמן, סלטנוביץ', ג'אבר, בוריס אינו רוצה, רואה את בן שבת, אוהמו מחכה לכדור, בן שבת לא מספיק לעשות הרבה, כי ליבוביץ' סוגר את המשחק. מכבי נתניה פותחת את העונה עם ניצחון, עולה לראש הבית בזכות הניצחון הזה 3-1 על הפועל חדרה, וחדרה שהייתה מושלמת בעונה שעברה בשלב הבתים של גביע הטוטו, הפעם זה לא התחיל לטוב מהבחינה הזאת. סיכום שלך, אסף. כן, שנה שעברה חדרה הייתה מוכנה בשלב הזה של העונה, כאן רואים שהיא חסרה לא מעט שחקנים, גם מבחינת המערך שבו היא משחקת, גם מבחינת שחקני התקפה שלצד בורר, זה מרגיש שאין שם, אין לו כל כך עם מי לשחק, בהגנה גם הרבה חורים. נתניה, שהגיעה לכאן כפייבוריטית, לא הייתה טובה במחצית הראשונה, אני חושב שקוז'וך גם לא יהיה מרוצה אולי מהקצב, צריך לזכור, זה משחק ראשון לעונה, לא הייתה כאן את האינטנסיביות שאנחנו רגילים לראות ממכבי נתניה, את הלחץ הגבוה, זה הספיק להיום כדי לנצח, אבל גם כאן עוד יש הרבה עבודה עד תחילת העונה.